טיטניק בייבל. יאללה. כולם לשיר איתנו. היום עשינו חזרה של זה, וזה הלך לפי חדרים. כן, זה הלך לפי חדרים. כל חדר היה צריך לשיר חלק אחר. אז אני רוצה להקדיש השיר הבא לגיא אופנבך. כי הוא בתכלס היחיד שבאמת שר. החדר שלך הכי טוב, הפרה עליך. יש לו את החדר הכי טוב. חדר הסלון. זה היה נורא.